תחשבו רגע על כאב פיזי, כזה שלא ממש ברור מאיפה הוא בא, אולי בזרועות, אולי ברגליים, ומה אם הכאב הזה הוא בעצם לא בעיה רפואית? מה אם הוא מסר מהתודעה שלנו? היום אנחנו נצלול לתוך פרשנות ממש מפתיעה, ונראה איך תחושה פיזית יכולה להיות מפתח לצמיחה אישית. וזאת שאלה שבאמת, איך לומר, משנה את כל התמונה. נכון? כי במקום לראות כאב כמשהו שצריך פשוט להלים, פתאום יש פה הזמנה להבין משהו עמוק יותר על עצמנו. אז בואו נתחיל לפרק את זה. אוקיי, אז בואו נדבר תכלס על החוויה הזאת. מדובר על כאב או אי נוחות בגפיים, שלפעמים מגיעה עם הרגשה ממש מוזרה, כאילו הגבולות מתשתשים, כאילו לא ברור איפה הגוף שלנו נגמר, והעולם שבחוץ מתחיל. ופה בדיוק נכנס הרעיון המרכזי של המקור שאנחנו בוחנים היום. הרעיון הוא שהתחושות האלה הן ממש לא סתמיות. זה לא איזה רעש רקע מקרי, אלה איתותים, סיגנלים של ממש, שהגוף והתודעה שולחים לנו, ויש להם מסר חשוב. אז איך מפענחים את המסר הזה? ובכן, המקור מציע מפתח ממש מעניין. הוא טוען שהכל תלוי ברמת התודעה. יש שתי רמות שונות, והמשמעות של הכאב, וואו, היא פשוט משתנה לחלוטין בין אחת לשנייה. תראו את הפיצול החד הזה, זה פשוט מדהים. אנחנו מדברים על אותה תחושה פיזית, אבל עם שתי פרשנויות שהן הפוכות לגמרי. בצד אחד, בלבול וטשטוש, ובצד השני, התרחבות וצמיחה. אז בואו נצלול לכל אחת מהם ונבין מה זה אומר. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הפרספקטיבה הראשונה, מה שנקרא התודעה הארצית. לפי הגישה הזאת, הכאב הפיזי הזה הוא בעצם מראה של מצב רגשי פנימי, של חוסר בהירות. אז מה זאת אומרת תודעה ארצית? הדימוי הכי טוב הוא באמת ספוג רגשי. זה המצב הזה שבו הגבולות האישיים שלנו קצת מטושטשים, וקשה לנו להבדיל בין מה שאנחנו מרגישים וצריכים, לבין מה שאנשים אחרים סביבנו מרגישים וצריכים. אנחנו פשוט סופגים הכל מהסביבה. ופה החיבור נהיה ממש ברור. הכאב הפיזי הוא פשוט הביטוי החיצוני של הטשטוש הפנימי הזה. הגוף, תכלס, צורך, היי, אני לא יודע איפה אני נגמר ואיפה כל השאר מתחיל. וזה קורה כי אנחנו כל הזמן סופגים מהסביבה בלי שום פילטרים. טוב, ועכשיו בואו נעשה סוויץ'. בואו נסתכל על הפרספקטיבה השנייה, הגבוהה יותר, ונראה איך אותו סימפטום בדיוק מקבל משמעות שונה לגמרי. ופה הסיפור מתחיל להפוך למסע של צמיחה אמיתית. אז מנקודת המבט הזאת, התחושה הזאת היא לא סימן לבעיה, ממש לא. היא סימן לתהליך של התרחבות. אפשר לדמיין את האנרגיה האישית שלנו כמו אור שמתחיל לזרוח הרבה יותר חזק, ומתפשט מעבר לגבולות שהכרנו. זה סימן לגדילה, לחיפוש אחר חיבור עמוק ורחב יותר. וזה בדיוק האתגר. יש פה תנועה אנרגטית חדשה וחזקה, אבל הגוף הפיזי שלנו, הכלי, הוא עדיין לא רגיל להכיל כזאת עוצמה. אז הכאב הזה הוא בעצם מה שנקרא כאבי גדילה. זה סימן שצריך לחזק את הגבולות הפנימיים. אבל שימו לב, לא כדי להסתגר, אלא כדי להפוך למיכל חזק ויציב יותר, שיוכל להכיל את כל האור החדש הזה. אוקיי, אז אם אנחנו מבינים שזו התרחבות, השאלה הבאה היא, מה עושים עם זה? איך מתמודדים עם כאבי הגדילה האלה? איך מחזקים את הכלים? למרבה המזל, המקור מציע כמה כלים מאוד פרקטיים שעוזרים לייצב את המצב. אז בואו נראה מה הכלים. הראשון, ממש בסיסי, אבל סופר חשוב, נשימה ותנועה מודעת. פשוט להתחבר לגוף, להרגיש אותו מבפנים. השני זה עבודה עם דימויים, למשל, לדמיין שורשים חזקים שיוצאים מכפות הרגליים ומתחברים לאדמה, נותנים לנו יציבות. והשלישי, ואולי זה הקריטי ביותר, הוא ללמוד להציב גבולות רגשיים. והנקודה החשובה פה היא מאיפה אנחנו מציבים אותם, לא מתוך פחד, אלא מתוך אהבה, מתוך כבוד למרחב האישי שלנו. אז אם אנחנו מסכמים את כל זה, מה בעצם המסר? המסר הוא לגמרי מסר של העצמה. התחושה הפיזית הזאת, המבלבלת, היא בעצם קריאת השכמה, הזמנה להכיר טוב יותר את המרחב האישי שלנו, את הגבולות שלנו. הציטוט הזה מהמקור פשוט תופס את כל הרעיון בצורה מושלמת. זה אומר שלא צריך לחסום או לעצור כלום. כל החוכמה היא למצוא את האיזון הזה, את הריקוד העדין בין האנרגיה שבפנים לאנרגיה שבחוץ, באופן שמכבד אותנו. וזאת בסופו של דבר תמצית העניין כולו.
כשלומדים להרגיש ולהגדיר את הגבולות האישיים, זה לא כמו לבנות חומה שמבודדת אותנו, ממש לא. זה יותר כמו ליצור חמה, מרחב בטוח, מוגן, שמאפשר לנו לצמוח ולהתרחב באמת, בלי להתפזר ובלי ללכת לאיבוד בתוך כל הרעש מסביב. וכאן אנחנו מסיימים, אבל עם שאלה שבעצם נשארת פתוחה לכל אחד ואחת. כי האתגר האמיתי הוא לא לבחור, או התרחבות או התקרקעות. האתגר הוא למצוא את הריקוד העדין שביניהם. איך אפשר לבנות גבולות שהם גם מגינים וגם מאפשרים, גם חזקים וגם גמישים? זאת שאלה שהיא בעצם הזמנה למסע אישי מתמשך. תודה רבה להקשבה.